אנחנו נמצאים בספרייה הקרובה של היער הקסום. מה יש לנו בספרייה? תמונות! ספרים, נכון? ספרים. אולי, אם אנחנו נסתכל טוב טוב בעמודים של הספר הזה, אולי נוכל למצוא פה פתרון איך לתפוס את שדון תענוג. רגע, אנחנו נעבור דף. ואיך נרד בעננים? דרך לחכה של בענן נגיע למערת העטלף, משם אל הקוסם הלבן הבית שלו. עכשיו אנחנו צריכים להודיע לקוסם שאנחנו בדרך אליו. איך אנחנו נעשה את זה? או קסם? אולי בדרך אחרת? אולי נדבר. הוא לא ישמע. אם אנחנו רוצים להודיע למישהו משהו ואין לנו טלפון, איך אנחנו עושים את זה? יפה מאוד. אפשר גם במייל, נכון? היה הקסום מספיק עכשיו. אז בואו כולנו נעשה מעגל גדול. נשב במעגל. אולי זה הקפוציה? בואו שבו במעגל. אני אביא דף ואני אשים אותו באמצע. לא, תזוז מהצדדים. בוא, תסתובב. טוב. תלכו אחרות אחד שכולם יוכלו לראות. כל אחד יכתוב את השם שלו על הדף. רגע, לא, סבלנות, זה יגיע אליך, אנחנו עושים ככה. טוב. טוב. כאן. טוב, מה שנעשה עכשיו אנחנו נשלח את המכתב בדואר. בואו נקום. מוכנים? כל אחד מכין יד אחת שהוא שם אותה על המכתב. נשים כל אחד יד אחת על המכתב שכולם יהיה מקום. בואו. אני סופר עד 3. 1, 2, 3. יפה מאוד. שימו לב עכשיו, לפי המפה אנחנו צריכים לעלות לבית של שומרי היער, אבל לא נעזוב את החדר הזה עד שלא נסגור חזרה את המפה, כדי שאף אחד לא ידע שהיינו פה. כולם שמים שוב את הידיים על המפה, ושוב צוחקים בקול גדול. יפה מאוד. שימו לב, זיג וזג פה, מה אומרים להם? זיג וזג, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר. לבית של שומרי היער. לא גברת, יאללה, תצא פה. מי שאתם מתחלפים. אני פשוט לא רואה שומרי היער נוכל להחיות אותה. ראיתם מה שדורסה לא נוצא להם? דווקא ביום הולדת שלהם? אני ביד. אבא! תפעילי אותו. זה ידיים? אני לא ידיים.
אותו לפני שהוא יעשה תעלול אחר ביד. מבטיחים לי? אז כולם להרים את ידמי למעלה גבוה. ולהגיד, אני מבטיח. ואם אני לא אקיים, אני אהפוך לבתים. בסדר? עכשיו, למה אמרתי שליער הזה קוראים יער קסום מקסים? כי ביער הזה אפשר לעשות קסמים. אנחנו נעשה כמה קסמים בפנים. שימו לב, אני כבר הולך ללמוד אתכם איך עושים את הקסם, אבל לכל קסם יש מילת קסמים שונה. אז אני אלמד אתכם איך עושים את הקסם, אבל את מילת הקסם אני אלמד אתכם כשנגיע לכל קסם. בסדר? שימו לב, לוקחים את הידיים. מחממים את זה. כף אל כף. משפשפים. וסופרים עד 2. 1, 2, שולחים את הידיים, ואומרים אנחנו ניכנס לתוך היער ונראה אם זה יער. בסדר? בואו נראה אם אנחנו כבר יכולים לצאת לנו. אנחנו... זה בסדר? כן! מישהו פה רגע? רגע. סליחה שאני כבר לקחתי את זה. אבל לפני שנעבור ביער קסום מקסים, אנחנו נעבור למקום אחר קסום מקסים שקוראים לו... בסדר? חבל שתפסיקו. היי, ממש לא, אז אני אגיד לכם מחלט, אבל ממש כן, לא, אני יודע. טוב, כולם ככה ניסו בתוך שומרי היער? אז בואו תעמדו רגע פה מולי. בואו רגע. כל מי שלא יספיק להצטלם, שיצטלם. כן חמוד שלי. הוא עושה לך תמונה. יפה ו... נהדר. תצלם את זה לרעים. בואו, אנחנו חייבים להצליח. תצלם אותך בראי. הנה, תעשו תמונה, בואו תעשה תמונה. תצלם אותו בראי. אופה, תודה. כן, תמונה נהדרת. בואו נחזיר. בואו שוב פעמיים. לא נחזיר. כן, תודה. יפה מאוד. קדימה מהר חברים, נמשיך במסע שלנו. זהו, כל התפוצות בפנים? כן. אני סוגר. היה מאוד נחמד. טוב. כולם? בוא, אנחנו... כן, בוא נשתדל שוב. 2, 3, אבל תבוא אחרי, אל תשאירו אותי שם לבד, טוב? 1, 2, אבל תבטיחו לי שתבוא. אוקיי, זה מוכנים 1, 2, 3! בגב שלי היום. אוקיי, אנחנו נצא ממקום אחר. נצא מהדלת הסודית. רגע, שימו לב. מוכנים? שימו לב, בואו תסתכלו אליי, מפה. מה אומרים להם? זיק וזק, אל תדאגו, הכל תהיה בסדר. ולקפוץ על העננים, לא לעבור לשם. בסדר? עד לפה. ולקפוץ על העננים. הופה. מוכנים? קדימה לקפוץ. עכשיו כולם יש לילה טוב. אתה זוכר. טוב, אני על הכישרון, תעיר אותי כשנגיע, טוב? לילה טוב. אני נבל! נו באמת, אני חושב שאת ממש. למה אתה מדבר בשקט? טוב. בואו לנוח קצת. שימו לב. מי רוצה להוריד גשם מהאדמה? וגם את זה פה. לצרף אותם פה. על העננים. הגשם מתגבר. הגשם מתגבר. מתגבר. תקשיב. שומעים את הגשם?
עכשיו, אני רוצה יותר חודשים, אם בא לכם להגיד לכל אחד, מה התחביב שהוא מאוד מאוד אוהב, מה אוהב לעשות? הכל בסדר כמובן? אז מה אתה? רוצה לקחת אותה? זהו, לא, לצייר, כן? זה יופי, ומה זה יופי לצייר? מה אתה מאוד אוהב? כל מיני דברים, כן? מה, אתה באיזה חוג או משהו? איזה חוג? של איזה ריקודים? מה אתה רוצה לעשות? להילחם? להילחם במי? אוקיי, ומה אתה רוצה לעשות? ומי מנצח? פעם אחת, אבא שלי, אני ניצחתי את כל הפעמים, הוא ניצח אותי רק פעם אחת, לא משנה לי שניצח אותי רק פעם אחת. ואני אומר ככה, לי קוראים מני, אני אוהב לאכול ג'חנון בפיתה, והקוסם על הבעלים הלימון! אוקיי, רק שנייה, אנחנו נמתין רגע שהם יעברו. רגע.